שהיה שם. עכשיו, פה אני לא מבינה, הוא קבור בנתניה, איך הבן אדם הזה רשום פה על הזה? אז אמר לי מישהו שלמעלה השם, השם של אביו לקר, ובכדי שלא ידעו שזה הוא, אז את השם שלו רשמו, לא את התאריך, לא את שום דבר. רק היה מרדאות? רק להצביע למי שעדיין, למי שלא היה בהתחלה, שהיו שלושה, היו פה שלושה בתי יתומים, שניים זה בניינים ששרדו, אז זה עברות ועברות שם. בית חולים, בית חולים הוא מעבר לכביש. בית חולים הוא מעבר לכביש שם. אחרי שאנחנו נסיים פה, אפשר להסתכל, כן, זה בחצר. אמא שלי הייתה עם סבתא שלי, אמא ואח היו פה, וסבתא של האמא שמתה, ובקיצור, כדי כך לא היה להם מה לתת לאכול. כשסבתא החליטה להביא את הילדים של האימא שלי ואח שלה לבית יתומים. הם היו באיזה גיל? הם היו בגיל... שמונה ו... לא, 11 כמה ילדים היו פה? כמה בערך? כמה מאות? לא יודע, אבל היו כמה מאות ילדים. כמה אלפי? הייתה לי ארבע, היינו ישנות במיטה אחת, אני זוכרת אחותי איתי, ועוד יום, עד היום אנחנו בקשר. שתיים מאז מצאתי שתי חברות שאנחנו עכשיו מדברות בינינו, גם שלמדתי איתם יחד, אבל בישראל. לא, כן, בישראל. רק שתדעי שלא, והרבה בתי יתומים, גם אחרי המלחמה, לא נתנו לאכול לילדים בגלל שהרוויחו כסף, לקחו לעצמם, אלו שמילאו את בתי היתומים האלה, לקחו לעצמם את התרומות, את הכסף, את האוכל, ונתנו לאכול גורנישט. רבותיי, אנחנו ממשיכים.